עכשיו באזדף ע"ה, השיעור מתחיל בעזרת השם, השורה האחרונה של הדף הקודם. הקורייה על מנס לטפור. בקשה הגימורי, הרי כל המטס מלוכס לומדים מהמשכון. קריאה במשכון מי אבה. עונה הגימורי, רבי ורבי זארד אמרת רוויו, שכן יריו, שנופל בו דרנה, נפלה תולעת ונקבע נקב קטן ביריו. אז אם יתפרו את הנקב בעצמו, הנקב קטן ועגול, התפירה תהיה ניכרת, היא הקנקמת, מה עושים? קוירים בו, קוראים קצת מלמטה וקצת מלמעלה פרינויסו כך אפשר לתפור באופן שהאיירי תראה יפה. וממילא הייתה מלכס קרי מנס לתפור במשכון. הומה רב זוטר בר טובי הומה רב. למעשה הוא מביא שלוש ממרס משמו של רב שאין שום קשר ביניהם. הקרשי אומר, הוא שמע את זה בבת אחת מרב ולכן הוא גם שינן את זה, את כל שלושת הממרס ביחד. הממראה הראשונה שייכת לענייננו. המותח חוט של תפירה בשבס. אומר האשי בגד תפור ועומד, אבל הניח החוט ארוך. החוט ארוך ויוצא מהבגד. נתפרדו שתי חתיכות הבגד זו מזו במקצת. וחוטי התפירות נמשכים. עכשיו הוא הולך ומותח את ראשי החוט, ואז הבגד נהיה בחזרה במקומו. חייב חטוס, וזה נחשב בכלל תויפה. הממרה השנייה משמו של רב, ועלוהים מדובו רכוד מן המוגש, אפילו שהוא לומד ממנו דבר תרא, ממין הממשיכו אליו ואידי זורע, חייב מזה, אסור ללמוד, ללמוד ממנו שמע, ימשוך אותו לבוא לזורע. הדבר השלישי שהוא אמר, וידיע לך שיב תקופס ומזולס. הוא יודע לחשב את כל התקופס, המזולס, זה גורם דברים מסוימים שיהיו בעולם, אם השנה תהיה שכונה או גשומה, ואינו הוא יכול לשבת החשבונות האלו. אסור לספר עמנו, אסור לומר משמו דברי תירא. כי זה, יכול עם זה לגרום, כמו שנראה, יכול לגרום, כאילו שהשם, אסור לספר עמנו, אסור לומר ממנו דברי תירא. כי הוא צריך לעשות את זה. מביאה גימורה, מגוש תירא שגורס עמגושה. בכל השס, איפה שכתוב עמגושה, נחלקו רב ושמואל, מה הכוונה? חד חדומה חרשה, הכוונה למכשף. וחד וכדומה גידופה המכוונה למין אדוק בעבודי זורי ומגדף תמיד את השם ומייסיס אנושים לעבוד עבודי זורי. עכשיו לא כתוב מה רב אמר מה שמואל אמר. אומרת הגימורת תסתיים דרב דומה גידופה ושמואל הוא אמר שהכוונה למחשף. איך אני רואה את זה? דומה רב, רב, רב זוטרו בר טוב יום הרב, עלוי מדובר אחוד מן המוגש חייב מיסם. בהכרח שמדובר, במין האור דובר בדזורי, ממנו אסור ללמוד אפילו דבר תרא, שמא אמשוך אותך לבדזורי. דיסר כדאי תוכר שיה, מדובר במכשף, אסור ללמוד ממנו, מותר ללמוד ממנו אפילו את ענייני הכישוף, אוקסיב. מה שכתוב לפני זה לא יהיה בכל ללמוד סבכו מחשף, אבל כתוב שם לא יסיל מדלסוס, אסור לך ללמוד כישוף כדי לעשות כישוף, אבל אתה לומד את ענייני הכישוף להובין. אומר רש"י שתוכל לעמוד בהם להבין איך הכישוף עובד, שאם נביא שקר יעשה לפניך דברים, תדע שזה בכוח הכישוף, הוא לא הוירויס כדי להורות הלכות בלכויסט, בלכויסט לאמוציה ברוחמי חשף. אז למה אסור ללמוד ממנו? תסתיים באמת שרב, הוא פירש בכל מקום המגושה, הכוונה למין הודו ובדזור. אומר רב שמואל מנחם אין אמרה ביוחנן ומנהל שמצווה לא אדום לך שבתקופה ישום הזולו איזוויינו יחוישב או לא בא כוסו ואין אבוייספוייל השם לא יביטו ומאיסי אודוו ולא יראו. אומר רב שמואל מנחם אין אמרה ביוחנן ומנהל שמצווה לא אדום לך שנאמר ושמרתם ועשיסם כי היא אסכם ובינה אסכם לאין אוהמים. איזו שהחוכמה ניכרת לעין העמים, אבוהים אז החישוב תקופוס ומזולס. אומר רש"י חוכמה ניכרס היא, שמראה להם סימן לדבריו, בהילוך החמה במזלות, שמעידים כדבריו, הוא אומר שנה זו גשומה, ואחר כך רואים באמת שהיא גשומה, הוא אומר שכונה, ורואים שהיא שכונה, ומילא יש מצווה לחשב זאת. למדנו הצוד צבי וכולו, תונא רבונו הצוד חילוזוין והפויצוי, הוא צד אותו מהים. הוא פוצע אותו אחרי זה, הוא דוחקו בידיו, כדי להוציא מלו את הדם, לצבוע. אין הוא חי ולא אחס, הוא חי משום צוד, אבל על הפציעה הוא לא חייב לפי תנקאמי. בתייסוס מסבירים למה אין חיוב של נטילס נשום, ובשעה שהוא שולה אותו מן הים, בשונה מדג, אין שום בתייסוס. רב יהודה אימא חייב שתיים, שאוי רב יהודה אימא פציעה כדי לפרק את הדם, בכלל דישה. אומר רש"י שמפרק דמו עמנו, כמפרק תבואה מקשין שלה, שזה דוש. אמרו לו אין פצה בכלל דשא. עומר רובים מי תימד הרבונו שבאמת לא מחייבים על פציעים. כל סברין דשא אלו לגידולי קרקע. דווקא בסממונים, בתבואה, דווקא בגידולי קרקע. בקשה הגימורים ולכי הבנה ובשעה שהוא פוצע אותו הוא הרי מת. משום לתינס נשא עומר. עומר רבי יחנון שפוצעים מס אין נכון מדובר אחרי שהוא כבר מת. רוב עומר אפילו תימא שפוצע חי. מסעסק הוא אצל נטילס נשומי. לגבי נטילת נשמה, הוא מתעסק בדבר אחר. כי הוא לא מתכוון שהוא ימות בפציעה, הוא מתעסק בהוצאת אדם, הכוונה שלו הוצאת אדם. מה שבשעה שהוא מוציא את אדם הוא מת, לזה הוא לא מתכוון. אין בזה מלאכס מחשבס. בקשה גימורי, מה הכוונה? הכוונה כמו רב שמן, שרב שמן אומר שדוב השלם יזכבם פוטו. וגם כאן הוא לא מתכוון לנטילס נשומה. ואהבהי ורובד אמרת רווייהו מוי דרב שמען, כמו שלמדנו כבר כמה פעמים, בפסיק רשע ולא יומוס. פסיק רשע ולא יומוס, זה פתגם כזה. האדם יאמר, אני חותך את ראש התרנגולת רק כדי לשחק, לא כדי להרוג אותה. הפסיק רשע תחתוך את ראשו ולא ימות, בזה מודה רב שמען, גם כאן. הפציעה היא מכריחה את מיתת החילזון, וממילא בזה רב שמען מודה שהוא, מח... שהוא חי... חייב גם מי שמיטילס נשומה. עונה הגימורי, שי נוחה דקמו דעיז בי נשומת פי ניכלי כי איך דליצל צבעי. אומר ראשי, נוח לו שהוא יחיה מה יותר, שדם החי טוב מדם המת. כשהדם יוצא כשהוא חי, הוא, הוא צבע יותר טוב. וכיוון דקול עצמוי מתכוון וטורח לשומרו שלא ימוד בידו. אפילו מת, אין כאן אלא מיסעסק. היי רב שיר מודה בפסיק רישה וכי מוידא רב שמא מידא דלו יכפס למיסרמה ומי יחמוני לא מכוון הוא לא מתכוון שהדבר יצא אבל לא אכפת לו למשל אדם גורר כיסא מיתו וספסול ופסיק רשע שיעשה חריץ אז אפילו שהוא לא מתכוון לעשיית חריץ רב שמא מודה שהוא חייב כי לא אכפת לו שכן יצא חריץ אבל כאן אכפת לו שהחילזון מת ודבר שיש לו כוונה הפכית הוא לא רוצה שהוא ימות אפילו שפסיק רשש הוא ימות, בזה רב שמעון לא מודה, ממילא הוא פוטר משום אינו מזכבנו. כך לומד רש"י, תספס לומד שהפטור הוא משום מלוכו שנוצריכו לגופו, ולכן הוא פטור לפי רב שמעון באמת, יש איסור, זה לא היתר, רק פוטר כי כרבשים בן הרצבו של מלאכו שנוצריחו לגופו, פוטר עולהו, וממילא כאן זה מלוכו שנוצריחו לגופו, ותספס מסביר גם שלפי רב יהודה, אין שום בתייספס. מה למדנו בה? שואלת הגימורת, שויכת משום מא הרעש שמסביר, הייתי מסבירים אחרת, שהקושייה היא, נכון ששויכת זה נטילס נשומי, ונטילס נשומי הייתה במשכון. היו צריכים, את האילים מאוד דומים, היו צריכים להמית כדי להשתמש באורות שלהם. אבל למה נקטו שויכת? הרי את האילים מאוד דומי יכלו גם לחנוק, אז היה צריך להיות כתוב, נטילס נשומי, בכל דרך שהיא, למה נקטו דווקא שויכת? רב אומר, משום צבייה. נקטו שויכת, כי בשויכת יש גם חיוב של צבייה. וצביה ודאי שאתה במשכון, וצביה היה טהורות. וממילא נקטו שויכת, שבשעה שהוא שוחט הוא צובע את בשר של ביסה שחיתה. עוד מעט נראה שהוא מתכוון לזה, וממילא יש חיוב גם של, של צביה. ושמואל אמר, משום נטילס נשומה, אין נוכן עממה. החיוב הוא משום נטילס נשומה, זה ודאי היה במשכון, אלים עוד דומים, בתחש, בחילוזנו, אומר רש"י, והאחורינים מתקשים, הרי מקודם למדנו, שבחילוזנה אין חיוב של טילס נשומה, האחורינים מיישבים את ראשי. על הקולפונים, מה שנקטו שויכת זה לאו בדווקא. נקטו שויכת, אבל הכוונה היא לעצם העניין של הנטילס נשומה. לא כמו שרב אמר שנקטו שויכת כדי לנקוט אה, כזה, זה סוג מלאכה שיהיה שבדגם חיוך של צוויה מקשה הגימורה על רב משום צביע, אם משום נטילס נשומה, לא היא. מה רב התכוון? שאדם שעשה שחית אחד רק משום צביע, וזה היה במשכון, שהיה צבי במשכון? איך יכול להיות? הרי כל שויכת הוא ודאי נוטל את הנשומם. עונה הגימורי, אי מאף משום צוויה, נקטו בכוונה שויכת, כי בשויכת יש שתי חיובים, גם צוויה וגם נטילס נשומם. אומר רב, מילסה דאמרה, אמרתי דבר שנראה תמוה. אי מבו מילסה, אני רוצה להסביר את עצמי, דלולי סודורי בסרויה וליחייכו עליי. שלא יבואו דורות הבאים ויגחכו עליי. צוויה, במה הניחה לי? מה צובע שהוא שוחט, נוח לו בזה שהביסה שהביששחיתא נהיה מלא צבוע בדם? זה לא מעניין אותו. וצביע שלא מעניינת את אף אחד, היא לא בכלל מלכה צביע. אז אני אסביר את עצמי. כן, ניחא דליטבוס ביששחיתא דומה. אדם נוח לו שהביסה שהביששחיתא נהיה צבוע בדם. כאיכא דלירזו אישה, כדי שאנשים יראו את זה. והם יבינו שזה נשחט היום, זה טרי, וליסו לזהבנו מנה ויבואו לקנות ממנו. אמרנו ממישנבה חוי ומעבדו את האור. בבקשה הגימור למה זה שתי עובס מלוכס? היינו מוליח ואיינו מעבד. זה חלק מהעיבוד זה המליכה. אומרת, הגימור באמת צריך למחוק את אחד מהם. רבי יוחנן הרי שלוקי את היו אפיק חד מנהיו, עוד מוליח ואת מעבד צריכים להוציא מהרשימה. ואייל במקום זה להכניס לרשימה סרטוט. אומר רש"י דרך הרצענין כשהוא בא לחתוך את האור מסרטטו תחילה כפי שהוא רוצה להעריך ולהרחיב ולקצר החיתוך כדי שיהיה מדויק ואחר כך מעביר הסכין דרך השרטוט, וכן באוירוס אמישכון כשחוטכו מסור שרטוט, ולכן אב מלאכם מסרטט. עומר רבי בר אבונה, איימן דה מולאר בישרי, אדם שמולח בשר חי משום מעבד, כמו שמלכות האורות זה איבוד גם מליחת בשר. רוב עומר אין איבוד בויכלין. עומר רב אשה, ואפילו רבי בר אבונה שכן חייב, לו יאמר לדקובוי ללא אורכם. אדם שמולאך הוא רוצה לצאת לדרך. המלח זה חום המשמר, מולכים את זה עם הרבה מלח, אז זה, זה, זה איבד. אבל לבייסה, אדם שמולח כדי לאכול בבית, מול... מליחת בשר, לא יימש ואי נשמי חליץ, אדם לא עושה את מאכלו עץ, הוא לא מולח את זה יותר מדי, ואז לכול העלמה זה לא בכלל מעבד. ורוב החולק ש... שאפילו שהוא מולח את זה לדרך, גם אין חיוב כי אין איבד בו איכלים. למדנו בה ממחקוי ומחתחוי. עומר רבי <עבח> יחי בר חניניה. השוף בין העמודים ושעבס, חי משום ממחק. אומר רש"י, עמודי אכסדרות הכוונה. יש אכסדרו, יש תקרה, היא עומדת על עמודים, בין עמוד לעמוד יש כמין חלון, יש רווח. ואדם שברווח הזה הוא מחליק את הקרקע, חי משום ממחק. אומר <אז> רב חייה בר רבי גימל דבורים סוכלי רבה שמשמד רבי יהושע בלוי. המגרר ראשי קלונסס בשבס, אדם שיש לו מוטות והוא מגרר אותם, הוא מחליק ראשיהם שיהיו שווים וחדים, חייה משום אחד איך הוא עושה את זה במידה מדויקת. הממרח רטיה בשבס, ממרח את התרבושת, הוא עושה את זה, מחליק את זה, חייה משום ממחק. המסתת איזו אבן אחרי שנקרע אבן מהר ונחצבה ומחליק אותה בשבז, חי משומע כבפטיש, כי זה גמר מלאכת האבן. עומר רבשירים בנאים בן קיסמו מרבשירים בלוקיש. עצור צורי בכלי. כלי שכדי לנאות אותו הוא עומד לכך שיחרטו עליו צורה יפה. והמנפח בכלי זכוכית, כלי זכוכית שמטיחים זכוכית ומנפחים, זה נראה לכלי, חי משומע כבפטיש. עומר רב יהודה, איימן דה שוקיל עקוף ומגלימה. אדם שאחרי שגמרו לתפור את הבגד, הוא, הוא מוריד את כל השאריות, את הראשי חוטים התלויים בעירייה, אומר רש"י, קאשים וכיס דקים הוא גומר, עושה את הפינישים של הבגד, כל הדברים ה, ש, שנשארו שם, הוא מוריד אותם, חיה משום מה כבפטיש. כי זה גמר מלכס הבגד. והנה מילא דקופידל, הוא מקפיד על כל הדברים האלו שבולטים מהבגד, אבל אם הוא לא מקפיד על זה, אין בזה חיוש של מה בהורדת הדברים האלו. והכויסב שתי אויסיוס, השיעור לחיוב זה שתי אויסיוס, תונא רבנו. כוסב אויס אחס גדולו, ויש במקום הליכט 2 פוטו. כי במלאכס המשכון הייתה כתיבה של שתי אויסיוס, היו כותבים על קרש אחד ועוד שנייה על קרש שני כדי לזווק, כדי לדעת את הסדר של הקרשים. ממילא השיעור לחיוב חטוס, יש גם בפחות, אבל השיעור לחיוב חטוס זה דווקא שתי אותיות. אבל מוחק אויס גדולו ויש במקום הליכט 2? חייב. כי מלכס מחיקה זה לא המחיקה בעצמה, אלא הכנה, הכנת המקום כדי לכתוב במקומו. ממילא מסתכלים אם יש במקום לכתוב, לא משנה כמה הוא מחק. עומר רבי מנחם ברבי איסי, וזה חוימר במויחק מבקויסא, ומעשה הוא לא מוסיף כלום, רק או כל משמעו לא אומר רש"י, מאן תענקאמר רבי מנחם ברבי איסי. הבוי נבע, סויסא רמך בבא, מה בבא, מכה בפטיש. רב בברבזייר את דאמרת רב איו. כל מידי די דעיז בגמר מלוכה כל דבר שגומר את המלאכה, כמו שלמדנו דוגמאות מקודם, חייה משומע כפטיש. המישתם מסיימס, אלו אובויס מלוכויס, ארבויים חוסר אחס. למה היו צריכים לחזור הארי, אלו אובויס מלוכס? אומרת הגימור, אלו, להפוק כמדי רב לזר נאמר חייב על תולדה מבוקמיו. רב לזר חולק על חכמים, הוא אומר, אדם עושה אב מלוכה, הוא עושה את התולדה של האב, חייב חטוס על האב, חייב חטוס על התולדה. אומר התנא אי עובס מלוכס, הרי אמרנו שהמיניה בהתחלה בא לומר כמה חטויס יכול להתחייב באלה מחוד, המקסימום הוא 39, כי אם אדם יעשה אב ותולדה, הוא עדיין לא חייב יותר מחטוס אחת. זה התנא בא לפוקם נרב לזר. ומה שהתנא סיים שוב ארבו עם חוסר רחס, למה שוב צריכים לחזור על המניין? לפוקם נרב יהודה שהוא אומר שיש 41 ואחד נתניה רבי יהודה מויסי וסה שויבט במדקדק ומוסיף עוד שתי עובס מלוכס. מה זה שויבת אומר רש"י, שמסדרים את חוטי השתי, אז צריכים להשוות אותם, יש קרקר כזה כלי, שדופקים על החוטים, מיישרים אותם, שתי חוטים מדי צמודים, צריכים להפריד ביניהם. זהב מלוכה, גם יש מדגדק את חוטי הערב, שאותם הורגים בין חוטי השסי, צריך כדי שלא יהיו מדי מתוחים. ואז הם לא ישתלבו כתוב בחוטי השסי, צריכים להכות עליהם בקרקע בכמה מקומות כדי לעשות אותם פחות מתוחים. אז האב מלוכש ומדקדק. אמרו לו, שויבת, הרי בכלל מייסך, זה חלק מהסידור מה, מה, מה של חוטי השסי. מדקדק, הרי בכלל לא ירק, זה חלק מהריגה. אומר רש"י, זוהי רבוי ראוי רק את זה, גם אותה מהות, אבל פירטנו את זה כשלוש עובד כמו שהגימורי הסבירה. אבל שם, נכון שהמהות היא אחת, אבל כל דבר נעשה בזמן אחר. הזויר עושים בקש כדי להפריד את התבואה מהקש, את הבויר עושים בצרורות להפריד אותם מהגרעינים, את הריקוד עושים בקמח, אבל זה נעשה באותו, באות, באות, באותו דבר, כמו שאמרנו המליח והעיבוד, גם כאן ההסחה, הסידור החוטים, ביחד עם הסידור, הסידור המושלם, זה לעשות גם שויבת. החלק מהריגה זה הדיקדוק, ולכן זה הטענה באה לומר דווקא הרבו עם חוסר רחס לאפוקר מן הרבי יהודה שמוסיף עוד שתי אובויס מלוכס. עד כאן דף עי"ן ה.